בסרטון זה נלמד כיצד להסיר נכס מאתר הנכסים במידה ומכרנו אותו, אז איך להעביר אותו לסטטוס נמכר, או במידה ומשהו קרה ובעל הנכס החליט לא למכור יותר את הנכס, ואנחנו רוצים בעצם להסיר אותו מאתר הנכסים שלא יהיה פעיל יותר. אז אנחנו הולכים כמובן, חוזרים למערכת, הולכים ללשונית מאגר הנכסים, ופה אנחנו רואים את הנכסים שיש לנו כרגע במלאי. אז במקרה הזה אנחנו רוצים להסיר את הנכס הזה, או להעביר אותו לסטטוס נמכר, או להסיר אותו מאתר שלא יופיע יותר ולא יהיה לייב באתר. אז לוחצים בעצם על הנכס עצמו, קליק על הנכס, הכניס אותנו פנימה לתוך הנכס, בלשונית הזו אנחנו בעצם עוברים לפרטי הנכס, פה אנחנו בעצם הזנו את כל הפרטים לגבי הנכס עצמו, ובעצם פה נפתחת לנו שוב פעם הרובריקה לשנות פרטים. כמובן שאתם יכולים לשוב לכאן ולא רק כדי להסיר את הנכס, אלא כדי לשנות מחיר, כי המחיר הייתה הורדת מחיר, או כי אני רוצה לשנות מלל שהוספתי, או להוסיף מלל, או כמובן להוסיף עוד תמונות נוספות, לא לשכוח כמובן אחרי כל שינוי, ללחוץ על לחצן השמור. במקרה הזה אנחנו רוצים להסיר את הנכס, אז אני הולך לשונית פרטי הנכס, ובעצם בסטטוס הנכס כאן ברובריקה הזו, משנה את הסטטוס מפעיל, תכף תיפתח לנו פה החלון, הגלילה, מפעיל אני יכול להעביר או לסטטוס נמכר אם נמכר, פג מועד הבלעדיות גם יסיר אותו מאתר, או לסטטוס מבוטל שיסיר אותו מאתר לחלוטין, ודאי מה שנקרא. אז אני מעביר אותו לסטטוס מבוטל, ולא לשכוח, יורד עד למטה, הולך לצד שמאל, ולוחץ על לחצן השמור. ברגע שלחצתי על לחצן השמור, הוא אומר לי נשמר בהצלחה, אני חוזר חזרה למעלה, ורואה שבעצם הנכס כבר לא נמצא באתר, הוא ירד מאתר, אין לו את האופציה של צפה באתר הנכסים. ככה אנחנו בעצם מסירים אותו, אני רואה גם פה שהוא עבר לסטטוס מבוטל. גם אם אני אלחץ פה חזרה לשונית מאגר הנכסים, אני אראה בעצם שהנכס כבר לא מופיע תחת הנכסים הפעילים שלי, הוא תמיד ישמר תחת סטטוס מבוטל או נמכר או הוזכר, תלוי למה העברנו אותם. אם אני אעבור למבוטל לדוגמה, אני אוכל לראות פה את הנכס, אוקיי? תמיד אפשר לחזור ולהחיות את הנכס במידה ובעל הנכס החליט שוב למכור את הנכס, אני תמיד יכול לחזור שוב פעם בלחיצה על הנכס עצמו, ושינוי הסטטוס לסטטוס פעיל. סבבה? סבבה. שיהיה בהצלחה.